חיכיתי כבר שבוע, ביקשתי את שאהבה נפשי ולא מצאתי. חיפשתי בין כל רחובות העיר העמוסה שקרים הזאת ולא מצאתי. כל מכתב שלא נכתב, כל שנאמר, לכל סימן אשר נגלה אליי ואומר אותך. הבוקר שלי עלה נושר ירח בחלום, מצאוני השומרים הסובבים בעיר החובה, כמעט ולא מצאתי אותו, אך לא ארפה ממנו עד שאביאו אל תוכי אל ביתי ואחדרי אל מיטתי. שיש לחלום ביקשתי ליותך, האם תשמע קולי קורא לך, האם תדע, האם תזכור שתיקות יפות, את לחישת קולך, את מגע ידך. הנך יפה רעייתי, שפתותייך חוט שלי, שינייך לבנות כמו לבנה, מזאת עולה מן המדבר בארץ רחוקה, נישאת על כנף ציפור גדולה הגיעה לביתי. יחזור שוב האור בעיניי, לא גמור נושא במכה בידיים, שיבוא ויעיר למשמע כל צחוקי. ויברא אלוקים את האדם בצלמו, בצלם אלוקים ברא אותו. ויבן השם אלוקים את הצלע אשר לקח מן האדם אל האישה, והביאה אל האדם. ויברך אותם אלוקים ויאמר להם, ראו ומלאו את הארץ. ונאמר, על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, ודבק באשתו, והיו לבשר אחד. לכן אני, הכלה, לי בת אסתר, הניצבת לפניך היום, השם אלוקים, מוכנה ומזומנת, בקדושה וטהרה, כדת משה וישראל עבדיך, להיכנס לחופה עם מיכאל בן יפעת, שיהיה בעזרתך בעלי. ויהי רצון מלפניך, שיעלה זיווגנו, ושנזכה להקים בניין עדי עד, באהבה ובחיבה, באושר ואושר, ושתשרה בו תמיד שכינתך. כמו שנאמר, ושכנתי בתוכם. אמן, כן יהי רצון. ממעמקים קראתי אלייך, בואי אליי, מול ירח מאיר את דרכך, שוב אליי, יפרסו ונמסו מול מגע של ידייך, באוזנייך לוחש שואל, מי זה קורא לך הלילה, הקשיבי, מי שם בכל עלייך